טוב, מזכיר לאשכנזים שאחרי ההלכה נשאר, אשכנזים יישארו לומר את הסליחות של חמישי. כן, יש לפנינו הלכה שכולם בעצם הלכה די ברורה, פשוטה מאוד, אבל אני רוצה לראות את השתלשלותה של ההלכה, פשוט מעניין מאוד. בגמרא יש מביאה ברייתא במסכת חולין, מביאה ברייתא על הבדל בין נטילת ידיים, הלכה בסימן קס"א, סוף הסימן, מביאה הבדל בין נטילת ידיים לתרומה לנטילת ידיים לחולין, לא משנה להבדלים. מכל מקום יש דעה ששם הגמרא שנוטלים עד פרק שני שבאצבעות, פרק שני שבאצבעות, זאת אומרת עד הפרק שהאצבע מתקפלת ואז זה מספיק. לא, זה הדעה אחרת, עד סוף ה... קשרי האצבעות, עד סוף האצבעות. דעה שלישית, עד כל כף היד, עד החיבור לכף. פסק רבנו יונה, כתב רבנו יונה, שלפי זה נוטל שני קשרים משאר האצבעות, וקשר אחד מהגודל. הרי הגודל יש לו רק בסך הכל שני קשרים, אז מהגודל קשר אחד עד העיכול של הגודל. פסק הרוקח כלשון הזה, דלחולין סגי, כשיטול עד לפרק האמצעי של אצבע, רק עד הפרק האמצעי, לא צריך יותר. אבל הריף כתב ראית זו, והריף כותב שנוטל עד הפרק, עד חיבור היד והזרוע. הריף אומרים כל היד. שיטה או כתב הראש על הטור וחומרה יתרה זו, ולא נהגו העולם כן. אני קורא שוב לשון הטור ברצף, שהוא נטילת ידיים לרב אלפס כל היד עד הקנה של זרוע, וכתב אדוני אבי הרוזל וחומרה יתרה זו, והעולם לא נהגו בו, פסקו עד מקום חיבור האצבעות לכף היד. זאת אומרת, זה השיטה השלישית, שיטה אמצעית, האצבעות עד כף היד, לא רק שני הפרקים הראשונים, לא כל היד, עד חיבור האצבעות. עד כאן ההלכה. ואומר על זה, אומר על זה הבית יוסף, ודברי הרמב״ם סתומים, והרשב"א כתב כדברי הרב אלפס שנראה לו עיקר, וכתב רבנו ירוחם שכן נהגו העולם כמו הריף, שאת כל כף היד נוטלים, ובאמת שכן ראוי לנהוג כיוון דלאו מילתא טריחי. אומר הבית יוסף, מה אכפת לך, תיטול את כל היד, מה אתה צריך לדקדק זה, ואמר לו נפיק מפלוגתא וכולי. אבל נכון להתנות ולומר שאינו מקבל עליו דבר זה בתורת חובה, אלא בתורת רשות, כדי שאם יהיה איזה פעם לא יזדמנו לו כל כך מים, לא יצטרך להחמיר כמנהגו. וכן ראוי להתנות בכל דבר שאדם רוצה להחמיר על עצמו. שיטת הבית יוסף, להתנות בכל דבר שאדם רוצה להחמיר על עצמו, תתנה שזה יהיה בלי נדר. ולכן גם בדבר הזה, בלי נדר, תיצול את כל היד, בלי נדר. כי ההלכה היא כמו הראש. כך פוסק השולחן ערוך, שהוא נטילת ידיים כל היד עד הקנה של זרוע, כמו הריף, ויש אומרים עד מקום חיבור האצבעות לכף היד, וראוי לנהוג כדעת הראשון. מה זה ראוי לנהוג כדעת הראשון? לא נורא, אתה יכול, אם לא יצא לך, זה גם בסדר, כשיטת הראש, לטול את האצבעות. אז קודם כל, רק הערה, בית יוסף לפני כן מביא שלפי הרוקח לא צריך להסיר טבעת. אז אומר בית יוסף קודם, הרוקח לשיטתו, שהוא צריך לטול רק שני פרקים. איפה שמים את הטבעת? פרק השלישי. אז לכן הרוקח לשיטתו לא צריך להסיר בכלל טבעות בנטילת ידיים, כי לא זה. המשנה ברורה, עד כאן דברי בית יוסף, משנה ברורה, מעריך מאוד מאוד, ראוי לנהוג כן, ומביא, רק לצטט את הפוסקים. מביא, אז יש פוסקים כמו הראש, ליטול רק את האצבעות, רש"י, תוספות וראש, ועוד כמה ראשונים, אבל רבינו, הוא מביא פה שורה שלמה, רבינו חננאל, ריף, רמב״ם, ערוך, סמג, רשב"א, כולם קיימי בחדשית איתה להחמיר, וגם ירושלמי משמע כן, וגם באור זרוע וכולי, ראיתיך בעיניך, ומביאים, כן, נכון שיש עוד ראשונים, רש"י, תוספות זה הראש, סמק, מרדכי, ריטווה שבולי הלקט ומהרש"ל, שהם מקלים ליטול רק את האצבעות, היום נוהגים ליטול את כל היד, וטוב להיזהר שלא לצמצם במים. השתלשלות הלכה. ראשונים פוסקים, המשנה ברורה, אחרי הכל בא ואומר שורת ראשונים ארוכה כמו הריף, למרות שיש שורת ראשונים ארוכה כמו הרש"י והראש, בכל אופן ליטול ידיים, ואנחנו ודאי נוהגים ליטול ידיים. מלוך אופניים, כל הנוטל ידיים מלוך אופניים, נותנים לו מלוא כף נחת, בעזרת השם שייתן לנו, ימשיך וייתן לנו הקדוש ברוך הוא.